אמרתי שיש לי הרבה גמרות של הרב שטיינסלץ. מי שרוצה יגיד לי, הוא יכול לקחת בשביל בית כנסת הסמוך, או בשביל מאחז שהקימו אתמול, וכן הלאה. או מאחז שיקימו מחר, או מאחז שמקימים היום. הודעה ב', שכחתי. מישהו שאל אותי שאלה לרב שרקי, שכחתי מי זה היה ושכחתי מה הייתה השאלה. על כל פנים שמתי על הבימה קונטרס הערות על הספר של הרב שרקי ששכחתי שמו, דעה צלולה אני חושב. אז יש הערות על הספר. תוספת על השאלה של אתמול, לפנות לחשון דחר, לשון נקבה, מתוך ספר, שלח לי הרב מרדכי ציון, מתוך ספר פסקי שלמה, חלק ג', ערך סיוט, מתוך הלכות נשים בתוכנית רדיו. למה הרב אומר לפעמים שלום למאזינות ולמאזינים? הרי יעקב אבינו הקדים זכרים לנקבות. בראשית, למד א' י' ז' ורש"י. תשובה, א', כי הם היו אצלו יותר כדי ללמדם תורה. מתוך משכיל לדוד, ואי אפשר להביא הוכחה משם. ב', כתוב כה תאמר לבית יעקב ותגיד לבני ישראל, שמות י' ג' י' ג', פירש רש"י שצריך לומר על פי הסדר הזה, קודם בית יעקב שהן הנשים ואחר כך בני ישראל שהם הגברים. האם דרוש על התורה למהר"ל דיבור המטריד והיא בחודש השלישי? שאלה, למה ברדיו הרב שואל גם מאזינה מי המאזין? צניעות, עיין שבת קמ עמוד דף ב' עמוד ב', מני ולא מנו. כלומר, כשדופקים בדלת, אישה לא צריכה לשאול מי זה, אלא מי זו. משום שמה זה מיוחד. אנחנו מדברים על לימוד תורה. זה תוכנית לימוד תורה. מקדימים איש לאישה או אישה לאיש. אז יש שני מקורות, משכיל לדוד ומהר"ל על פי הפסוק. יש אופנה חדשה לבצע הלל מוזיקלי עם כלי נגינה, וכן קבלת שבת, לפני שבת כמובן, וכן הבדלה. האם כשר הוא הדבר? תשובה, קודם כל זה לא חדש לגמרי, היה דבר דומה. הרפורמים הכניסו עוגב לבתי הכנסת שלהם במטרה להידמות לנוצרים. ונגד זה לחמו בכל תוקף החתם סופר. השמטות חוסם משפט סימן קצ"י ושם ו"פ, רשם והוסיף מקורות הרב מרדכי ציון, שו"ת מלמד להועיל ט"ז, משפטי עוזיאל ח"י, מרן הרב קוק שו"ת אורח משפט, מעיין בספר פסקי מרן. אמנם בימינו לא זו המגמה להקדמות לנוצרים, אך ברור שאופנה זו להדביק חוויה מוזיקלית או אחרת על התפילה היא ממקור נוצרי. לגופו של עניין, יש בזה כמה בעיות. אחד, אין לשנות סדרי עבודת השם.
אנחנו לא יודעים מה עם כל הנימוקים הגלויים והסמויים. שתיים, במשך כל הדורות, גדולי ישראל לא הנהיגו חן, על אף שהיה להם כלי נגינה. אנחנו לא יותר חכמים מהם ויותר צדיקים מהם. שלוש, יתר על כן, גדולי עולם ידעו שבית המקדש כן נגנו, ובכל זאת לא למדו ממנו, אלא ודאי ידעו שבניין זה, בית כנסת, שונה מבית המקדש. אפשר להוסיף, גם ידעו, ויחי נגן המנגן ותהיה עזרה לראשיהם והנביאים יושבים ומנגנים. כנראה ידעו שאנחנו לא בדרגת הנביאים. ארבע, תפילה אינה קונצרט. יש להתפלל מתוך ירדת קודש ולא מתוך הנאה מוזיקלית. וקל וחומר לא במטרה של הנאה מוזיקלית. חמש, יש הטוענים שהנוער אינו מתחבר עם התפילה, אלא משועמם עד מוות. ובדרך זו של אטרקציה וריגושים, הוא כן מתחבר. זה כשל לוגי. מצהירים שרוצים לחבר אותו לתפילה, אך למעשה מחברים אותו עם אטרקציה וריגושים. ודרבה, זה מסיח דעתו מלהתרכז בתפילה עצמה. שש, ועוד טוענים עת לעשות לשם הפרו תורתך. אז זה יש להשיב בשתיים. א', אין בזה עת לעשות לשם, כי זה לא מתקן כלום. ב', זו סמכות שניתנת לגדולי הדורות ולא כל אחד. שבע, בסוף יש ראשי מכינות שמעידים שזו התרופה היחידה שהם מצאו כדי שבכלל יבוא לתפילה. ייתכן, אך יש לדעת שלתרופה יש תופעות לוואי קשות, לכן אינה מותרת אלה לחולים. שמונה, באשר להוכחה שתחת החופה כן שרים ומנגנים עם משק אחר, הרי גם זו המצאה חדשה שאין לה שום מקור, ולא ברור מי המציא זאת. לשבירת הכוס יש מקור קדום, אך לא לנגינה. אבל גם זה נובע מצמא לחוויה, ובזמן האחרון יש עוד המצאה חדשה, נשיר פיוט תיתן אחת למרחב. תשע, במשנה ברורה מוזכר שבשבת נהגו בזמירות, כלומר תפילה עם מנגינות. אך גם בזה אין להגזים, ומעשה בשליח ציבור שסלסל יותר מדי להנעת הציבור, העיר לו רבינו הרב ציודה בעדינות שאין להתחזן יותר מדי. ומעשה בי הדל, שפעם בסוף התפילה בא שליח ציבור לאחל לי שבת שלום, אמרתי לו, כבודו אינו חזן, אלא בעל תפילה. הוא הגיב בדימה של התרגשות על המחמאה העליונה. עשר, העיר תמיד חכם גדול, שלפני הלל מברכים לקרוא את הלל ולא לשיר את הלל. 11, הוא מעשה בבית כנסת, בו היו שרים מזמורים של קבלת שבת. שאל ילד אנשים, אחד אחר השני, מה המובן של 40 שנה עקוד בדור, ואומר רמתו אל לבבהם, והם לא ידעו דרכי, אשר נשבעתי בפי, אם יבואון אל מנוחתי. הרי אלו לכאורה פסוקים קשים מאוד, וכיצד אפשר לשיר? אף אחד לא ידע לענות לו, אלא אמר לו שהוא לא חשב על זה. מכאן הסיק הילד, שהם לא התפללו פסוקים אלה בכוונה, אפילו פעם אחת, והיו עסוקים בשיר בלבד. 12, יש בת כנסת רבים, בהם מתפללים בכוונה עצומה, וכמעט שלא שרים בכלל. 13. אמנם כתוב בגמרא לשמוע אל הרינה ולתפילה, במקום רינה, שם תהיה תפילה. ברכות. ורש"י מסביר בית כנסת ששם אומרים הציבור שירות ותשבחות בנעימת כל ערב. אך נעימת כל ערב אינה בדיוק שירה, ובוודאי אינה כלי נגינה. בסיכום, מוזיקה אינה מגבירה את הכוונה, אלא מסיחה את הדעת ממנה. או לסיום, מתוך דברי אגריד סולובייצ'יק בשיחה לפרשת קורח. החוויה הדתית אינה העניין העיקרי,
היא משנית. לעולם אסור שנקודת המוצא תהיה החוויה הפנימית סובייקטיבית, ולא משנה כמה גואלת היא חוויה זו, לא משנה כמה צבעונית היא, כמה כוח ריפוי יש בה, כמה עצום הוא הרושם שהחוויה עושה לאישיותו הקשוחה של האדם. הרגש הדתי הינו בר תמותה, הפכפך וחולף, כמו על ראש אחר. לו המעשה הדתי, כמו על רגש אחר, כמו רגש אחר. לו המעשה הדתי היה צריך להתאים את עצמו לרגשותיו הפנימיים של האדם, היינו צריכים להמציא טקס המשתנה תמיד. כי מה שמהווה היום ביטוי הולם, יהפוך עד מאחר למושן. לעולם איננו מסוגלים לקבוע מהי חוויה דתית, ובניגוד גמור לכך, מהי חוויה חילונית תאוותנית. אנחנו מכירים הרבה רגשות לא דתיים, רגשות נהנתנים, אשר להם כוח עצום. הם היפנוטיים, ומבט ראשון הם גואלים. אדם יכול בקלות לבלבל בין דחף דתי ובין דחף האהבה. החלפת רגשות דתיים ברגשות חילוניים הנה שוב שיטה אלילית. עובדי האלילים בעולם העתיק היו מתמכרים לטקסים היפנוטיים הוללים, ובטעות זיהו בהם חוויה דתית. התורה אסרה הכנסת מנהגים אליליים למעשה עבודת השם. איך יעבדו הגויים האלה את אלוהים, ועשה כן גם אני. לא תעשה כן לשם אלוקיך. הרעיון לפיו ניתן לעורר את התודעה הדתית על ידי הפגשתה עם ההיפנוזה רבת העוצמה של החוויה האסתטית, כגון מוזיקה, אומנויות פלסטיות, אדריכלות, ועניין זר ליהדות ההלכתית. לדוגמה, קחו את כלי העוגב. מה תפקידו של העוגב? העוגב משרת מטרה, להכין מצב רוח. העוגב אינו מכין מצב רוח דתי, שרי העוגב עצמו אינו כלי של החוויה הדתית, אלא של החוויה האומנותית. אלא שמשתמשים בחוויה האומנותית כדי לרצף את הדרך איך שהוא למצב רוח דתי. מצב הרוח הדתי לעולם לא יבוא, מפני שהדרך מרופדת בחוויה אסתטית. אותו דבר, אם תרקוד, הריקוד אולי יעורר אותך באופן אישי, כמובן, כי זה ממריץ. הקצב בעצמו משקר. אך כל הקצב שבריקוד הוא חוויה של חול. לא זו חוויה דתית. זו חוויה אסתטית. אינך מצפה שהחוויה האסתטית תכין את הדרך לחוויה דתית שתבוא בעקבותיה? זה לעולם לא יקרה. זוהי באופן בסיסי אליליות. לדעתי, זו הסיבה האמיתית להכנסתו של העוגב לתפילה. היהדות רצתה שהחוויה הדתית תיוולד בעולם משלה, ולא שהיא תומרץ או שהיא תתעורר על ידי חוויה נהנתנית חילונית שגרתית. ועוד, שאם נשתמש בחוויית האהבה בתור ממריץ, ביהדות זה נעשה תועבה. כמובן, זו אלילות פר אקסלנס. החוויה הדתית הנולדת מתוך הכרה דתית, נולדת מתוך הכרה דתית ולא תחת לחץ של נטיות פיזיולוגיות חושניות. מעולם לא השתדלנו לעשות את זה. הקתולים, כן. כל המיסה, המוזיקה, האדריכלות, הכל מותאם לאותה מטרה. לעורר באדם חוויה אקסטטית שנפתחת על ידי גירוי זה. והמתפלל יתעורר גם לחוויה דתית. וזו טעות מוחלטת. החוויה הדתית הינה אוטונומית, חופשית ומקורית, נעה לפי הקצב שלה, ובתוך מסלול מיוחד משלה. חריף.
סיכום הרב סולובייצ'יק, זה אלילות. זהו. קתוליות, אלילות. אני לא הייתי מעיז לומר את הדברים האלה. לכן העתקתי את הרב סולובייצ'יק, שלא יכולים להתחצף עליו, במיוחד שהרב סולובייצ'יק הוא מודרן אורתודוקס. הוא לא דוס כמוני, כמוך. למד פילוסופיה שנים באוניברסיטה. אי אפשר לספר לו סיפורים. אבל הלכה זה הלכה. אנשים טועים. חושבים שהרב סולובייצ'יק היה מקל, והרב פיינשטיין היה מחמיר. כי הרב פיינשטיין היה עם זקן כזה, ושטריים לו כובע כזה רבני, ומעיל ארוך, ופאות גולו גולו. הרב סולובייצ'יק, חליפה רגילה, זקן קטן, יקה, מגבעת פשוטה, בלי פאות. אז הוא לא נראה כזה, תלמיד חכם, אתה טועה. הרב פיינשטיין היה מקל, כמובן, בעוז של תורה וכולו. הרב סולובייצ'יק היה מחמיר. ולא נתן לזוז מילימטר מהתורה. והיה נראה עליהם פשוט. יום אחד היה זוג בבית הקברות, באו לבקר, לא ידעו מה אומרים על המת וזה, ראו אותו, חשבו שהוא משרת שם. אמרו לו, אתה מוכן לומר לנו איזה מי שברך? בבקשה, אמר מי שברך. נתנו לו כסף, לקח את הכסף. אחר כך גילו שהרב סולובייצ'יק. אמרו לו, למה הרב? אני שמח לעשות טובה לבן אדם. אז למה לקחת כסף? כדי שלא יראה חשוד, שאני לא מסרב לקחת את הכסף. לקחתי, שמתי בצדקה. אנחנו לא תלמידי הרב סולובייצ'יק, אנחנו תלמידי הרב קוק. אבל זה לא אומר שכל מה שהוא אומר, אנחנו לא מסכימים. כן, הוא רוצה לשאול. בית הכנסת, מה? צריכים להיות מהודרים, וגם ששרים, ויש מקום לשיר. בית הכנסת צריכים להיות יפים. אבל לא נגזים. אתה יודע שרוב בתי הכנסת סתם. פה הישיבה גם. אלא ראשי הישיבה החדשים החליטו לסדר. בסדר. אבל זה לא ארמון. כמו כנסייה נוצרית. ראית כבר כנסייה נוצרית? לא, גם אני לא. אבל זה ארכיטקטורה שאי אפשר לתאר. יש כנסיות לקח 50 שנה לבנות. והפועלים נפלו מן הפיגומים ומן זה. הכנסייה הכי חשובה בוותיקן, על התקרה, ציורים מופלאים של איך קוראים לו, מיכלאנג'לו. כולל אדם הראשון ערום, שמושיט תפוח לחווה ערומה, ירדו מן הפסים. לא, זה חוויה, לא, זה חוויה. עשינו לו, וזה וזה, שטיבל, וזיכון מוישה, וזה, וזה מתפללים. גם בית כנסת יפה, אבל לא מגזימים, ודאי דור מצווה, אבל לא כמו הכל. לא כמו הנוצרים. איפה יש בתי כנסת מהודרים? רפורמים. שם מהודרים מאוד. כדי שיהיה חוויה אסתטית. אבל זה לא... אז יש... אמרנו שליח ציבור צריך קצת בכל לא לקרוא אדון עולם אשר מלאך יותר. קצת נגינה. אבל לא להגזים, לא להפוך את זה לקונצרט. מדי פעם, איפה שאני גר, מביאים להקת, לא יודע מה, אולי להקת היכל שלמה, ושרים בתפילה. אוי אוי, איזה. מישהו שאל אותי, מה אתה חושב על זה? לא שמתי לב שמתפללים יותר בכוונה מרגיל, בגלל הלהקה. לא קוראים לזה, לא להקה. תזמור, מה? מקהלה. מקהלה, מקהלה.
לא שמתי לב. אמרו לי, גם לא שמת לב, שהם בעצמם לא פללים בכוונה. הם מורכזים בניגון. זו לא כוונת המשורר. זו לא כוונת הקדוש ברוך הוא. לא, צריך להתפלל בכוונה. איך הוא אומר? חוויה אוטונומית וזה. צריך לחשוב על המילים. מי שחושב על המילים, הוא מתעלף מרוב חוויה דתית. אדון, עולם, אשר, מלאך, בטרם. בכסף הזה ייקח 5 שעות. מה אכפת? זה, המילים האלה הם מילים מופלאות, אם אתה שם לב למילים. יש פיוטים בחגים שאף אחד לא מבין כלום. בסדר. פיוטים אשכנזים. פיוטים ספרדים מבינים. פיוטים אשכנזים, לא. לא יודעים מה הוא רוצה. עזוב פיוטים. אבל התפילה הרגילה, מבינים כל מילה. מי ששם לב למילים, הוא מתעלף. הרב מנחם מנדל מרימנוף. אולי היו לו קשיים בלידה, אז הוא היה כזה קטן, לא יכול ללכת, לא יכול לדרוך, שוכב כל היום במיטה, בבית הכנסת, היו מלבישים אותו מעיל פרוות ארנבים, כנראה זה חם מאוד, לוקחים אותו עם אלונקה, מביא אותו בבית הכנסת, שמים אותו בדרגש, היה מתפלל 18, גמר להתפלל 18, היה מתעלף, נופל לרצפה, לוקחים אותו, מחזירים אותו. מי שחושב על המילים של ה-18, הוא מתעלף. הקדמות מילים ושריות שוטה, אשכנזים בשבועות. היה שליח ציבור, אמר את זה בכוונה, התעלף מת, אז תקנו לו לומר יותר. לא רואה שהתעלפו. פעם ברוחה מישהו שאל אותי, למה מכסים את הסכין בברכת המזון? כתוב, בית יוסף, שהוא היה יחרד, שאמרו בני ירושלים, נזכר שירושלים חריבה, לקח את הסכין, הרג את עצמו. אז הוא הראה לי שזה סכין עם קצה עגול. אמרתי, אל תדאג, גם אם סכין שפיץ, אני לא רואה שאחד ירוג את עצמו. אז הוא לא... הוא לא רציני, הוא לא שם לב למילים. זה לא תפילה, הדבר הזה. אז צריך להתאמץ, לחשוב על המילים. לא צריך כל הכוונות של המקובלים. רק כשאתה אומר ברוך, חושב ברוך. אתה, אתה. השם, השם. כן? זה מה שהוא אומר, צריך מהודר, אבל לא להגזים. צריך אתרוג מהודר, אבל זה לא אומר שאתה צריך קופסת אתרוג עם יהלומים, שזה עולה גם אתרוג מהודר. מה עדיף? אתרוג רגיל, שעולה 60 שקל, או אתרוג מהודר, שעולה 600 שקל. אמרו הפוסקים, 60 ואת ההפרש, תיתן לצדקה. זה יותר מהודר. לא להגזים בדברים האלה. ואחד יש לו טליז, עם כל הצבעים ועם זהב. הגזמת. זה טלית, לא קרועה, נקייה, אבל לא להגזים. צריך כיפה, לא קרועה לחתיכות, אבל צריך כיפה רקומה זהב עם יהלומים. זה לא הידור מצווה, זה סתם, תירוץ, וזה יופי, כן? למדתי מה הרב אומר לבין אנשים שמוגדרים כחולים. שהם? חולים, הם לא יחברו... מי שחולה, נותנים לו תרופה. הרופא אומר, הנה, זה טיפול רפואי. וזה לא, אין סיכון? יש סיכון. מה הסיכון, אדוני הרופא? למות. מה הסיכון למות? 30%. אז אני לא רוצה. ואם אתה לא לוקח, אתה יודע מה הסיכון למות? לא. 90%. טוב, תן לי.
אז יש חולה, נותנים לו תרופה, על אף תופעות הלוואי, אבל זה לחולים, זה לא לבריאים. אז הוא אומר, אני מוכן לקבל שהחבר'ה באים למכינה, לא מגיעים בכלל, בכלל, בכלל. וככה הם באים. אז עדיף זה מאשר שום דבר. אבל מי שבא להתפלל, אתה צריך לעשות לו את זה. הוא לא חולה. זה הקל והחומר הידוע. מה, חברי ששבר את הרגל, בזכות גבס וקביים הוא הולך. אני שלא שברתי את הרגל. אם אני אשים גבס וקביים, או ארוס מהר. לא נכון. זה קל וחומר עם פרחה. כן, בבקם, בסוף פרק א', פרחות לקל וחומר. כמו אותו רב שכתב ספר על קל וחומר. כל הספר בא לבקש הסכמה מגאון. אמר הגאון, טוב, קודם מזמין כבודו לאכול. אז הוא נתן לו לאכול מרק עם מזלג. אמר, מה זה צריך להיות? קל וחומר. ומה תפוחי אדמה? מה בשר שאפשר לאכול עם כף? אפשר לאכול עם מזלג. מרק שאפשר לאכול עם כף? קל וחומר שאפשר לאכול עם מזלג. הבין את הרמז של הספר שלו, הוא לא ייתן לו הסכמה על הספר. זה קל וחומר שיש לו פרחה. אז יש לנו חולה לא שואלים שאלות. אבל אתה לא יכול לבנות יהדות בשביל חולים. לא, לא הרב. אתה לא יכול לומר רוב העם הוא חולה. העם הוא עם טוב, וזה יושב. יש אנשים חילוניים, לפעמים באים לבית הכנסת, רואים מה שקורה, מזועזעים. אתם באים, אתם, אני לא. אתם באים להתפלל, או אתם באים למופע מוזיקלי? החילונים מבינים את זה. הוא רוצה להתפלל, הוא רוצה להתפלל. אם הוא רוצה מוזיקה, אין בעיה. יש לו קונצרט, הולך עם אשתו לקונצרט, ומנגנים שם בטהובן, והוא נהנה. הוא לא צריך בשביל זה תפילה. אתה רוצה קונצרט? לך. אפילו עכשיו לא צריך ללכת, אפשר ביוטיוב, לכל הקונצרטים חינם. אבל עכשיו זה תפילה. כן, זה בדרך. אבל זה... גם. זה לא הולך כך. הוא הולך אל אשתו, הביתה, בדרך נכנס אל השכנה, נותן לה נשיקה. אשתו זה העיקר. אבל מה אכפת לך שבדרך, עם השכנה, למה את כזאת כזה קשוחה? אני קצת חולה. חולי אהבת נשים אחרות. בסדר, בסדר. יש עוד שאלות? למה בבית המקדש כן? אז זה היה כתוב. זה היה כתוב. זה אחד מהטיעונים. חכמים ידעו שבית המקדש ניגנו, ובכל זאת לא תיקנו ניגונים. בקשר לפאר, זהב. למה בית המקדש פיירו, ופה לא. חכמים ידעו שבית המקדש מפארים, ובכל זאת לא פיירו, כמו בית המקדש, עם קירות של זהב, סימן שהחליטו שזה לא אותו דבר. בית המקדש עשו הרבה דברים. גם היו, לא יודע מה, מלאכים, מעל הכפורת. אבל אסור לעשות צורות מלאכים. הם יודעים, הם יודעים. אפילו שחטו בשבת. אם בית המקדש הוא מקום כל כך קדוש שחטו בשבת, קל וחומר פה. פעם, הרב שין זין כהנה, שהיה מנהל משרד הדתות, שר הדתות, לא יודע, לא, מנהל משרד הדתות, כתב, ליל שבועות, זה היה ליל שבועות שבת, שבת שבועות. למדתי מסכת זבחים ונרדמתי על המסכת בלילה. ואני חולם, אני בבית המקדש. כהן, כהנא.
אנשים רצים לכל הכיוונים, עם סכין ושוחטים ומדליקים, ואני צועק, שבס! שבס! והם דוחפים אותי הצידה, הלך, תן לעבוד, זה שבס. מגיע אדם אחד, גבוה, עם פה 12 אבנים, אומר לי, אני רואה שאתה חדש פה. שבת פה זה ככה. עם הזמן אתה תלמד. הוא אומר, החלום המופלא הזה, זה הקדוש ברוך הוא שלח לי במתנה, בגלל שמסרתי את הנפש ללמוד מסכת זבחים. אז זה פה, זה לא בית המקדש. לא לשחוט בשבת וכן הלאה. כמער איש ולוויתו, מלאך ילד, מלאך ילדה, מחוברים ומנושקים. נכנס טיטוס, זה בגמרא אמר, מה? בזה הסוגים. היהודים האלה, מגילת איכה, הוזילוה כי ראו ערוותה. אל תדאג. אנחנו יותר צנועים מטיטוס. יודעים מה כתבו ככה ציבה? ככה ציבה. אז כשיודעים, כשעם ישראל מלא מצוות, מתחבקים חזק, פחות, לא, פנים אל פנים ומצדדים, זה כזה מדידומטר של אהבת השם עם עם ישראל. אז לא לימודים מבית המקדש, פה זה לא בית מקדש. יש דברים שכן, מקדש מעט, מה לומדים? לומדים לא לעשות קפנדריה, לומדים יראת שמיים. יודעים ללמוד, לא לומדים יראה, מפחד. יש עוד שאלות על הנוצרים והקתולים? יש אנשים, ויש לנוצרים כנסייה בבית לחם. הם עושים שם מיסה של פסחה, פסח. וזה מופע אומנותי. הולכים לשם הרבה יהודים, כולל אתאיסטים. הם לא נוצרים חלילה. כי זה הנאה אומנותית מופלאה. אבל לא הייתי. כנראה זה מגיל, אבל זה תופס את לבבם. בשביל זה לא צריך. אפילו סיפרתי. אחד אומר לי, אני אוהב מוזיקת נשמה. אבל זה מוזיקת נשמה. זה מוזיקה, וזה קשור לנשמה. מוזיקת נשמה. שמתי קלטת, השמעתי לו. מוזיקת נשמה. אמרתי, עכשיו תראה הקלטת, מי מנגן? המקהלה של הצבא האדום, כי הרבה מנגינות חסידיות הן מנגינות של קוזאקים שגוירו. לא, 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 לא. מוזיקת נשמה עם מילים. קליק. אדון עולם אשר מלך. ותאר עם כל יציר נברא, לעת נסע וחפץ וכל, אז אני מלך שם. זה מוזיקת נשמה. עכשיו תסתכל ביוטיוב, מי מנגן? מקהלת הצבא האדום, כשביקרו בארץ. ואתה מקשיב, איזה כוונה ישרים. הקוזאקים הארורים. מה זה, מה זה? מוזיקת נשמה. ואל תקשה קושות מן הנביאים, אתה עוד לא נביא. הנבואה תחזור. וכשהנבואה תחזור, רע לנגן? כן. אז אני כבר מתאמן מראש. תתאמן מראש לסיים ללמוד קיצור שולחן ארוך בינתיים. אבל הוא יותר חריף, הרב סולובייצ'יק. הוא אומר, זה אלילי. אישה באה אל הרב סולובייצ'יק. אמרה לו, אני רוצה ללבוש תלית קטן. למדה שמן הדין אישה יכולה ללבוש תלית קטן, לא יודע מה. הוא אמר, תראי, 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 תראי. זה שינוי גדול. צריך בהדרגה.
תלבשי חודש טלית קטן בלי ציצית. אחר כך תחזרי אליי. חזרה, ואמר לה, איך היה? חוויה נפלאה. אף פעם לא הייתי. אמר, זה לא חוויה דתית. כן, אז זה שום קדושה ציצית. זה שום דבר. אז אתה מספר את סיפורים. כל השטויות האלה, זה היה באמריקה לפני 40 שנה. אנחנו מפגרים. עכשיו זה מגיע לארץ. אחרי 40 שנה. כיוון שאני עצלן, אני עושה לעצמי עבודה קשה, עבודה קלה. מה שאומר הרב סולובייצ'יק, אני מביא וגמרנו, מה? מה, אני חמור? מה זה? הוא כבר עשה. והוא משכיל, והוא למד פילוסופיה, ולא יודע מה. ויש לו ספר אחד, איש ההלכה, מלא ציטוטים פילוסופיים, שלא מבין כלום. יש אפילו תלמידים של הרב סולובייצ'יק אומרים, מי שלא למד פילוסופיה, הוא לא יכול להבין את המאמר הזה. יכול להיות. אני להבין את הרב קוק, לא צריך ללמוד פילוסופיה. אבל, אז אי אפשר לומר עליו שהוא לא רחב אופקים, הוא לא מבין עניינים. נו באמת. הסיכום, ראיתי שהבוקר לא ניגנו פה. אמנם בכותל, הלכה מוזיקה וניגונים וצעקות. זה מוזיקה מסוג אחר. אמרתי, נתתי שיעור לבנות. קמו בשלוש וחצי בבוקר כדי להגיע. נתתי לי שיעור. איך קוראים לזה? מנהרות הכותל, יש אולם ענק. 500 בנות. אשרינו, עם ישראל. בנות צדיקות. 500 בנות. מישהו רוצה שידור? עם בת כזאת? שירצה, אני לא מכיר אותה. 500 בנות. באו לזה. אשריך ישראל, אשריך. סיפור אחרון. כשהייתי ראש השנה, תלמיד שיעור מינוס א' במרכז הרב, שליח ציבור, הקול שלו, כל אסיר ואסירים. אמרתי אז על ידו, לא מצאו מישהו אחר, שתוק אידיוט, זה רב אריה לוין. הבנתם, טוב. עד כאן היום.